ערב טוב ידידיי ואהוביי, בעזרת השם נעשה ונצליח. אנחנו בסייעתא דשמיא היום כמה דקות ניתן עד שבעזרת השם אתם תבואו ותצטרפו. בעזרת השם אנחנו כבר מתחילים. בסדר, ידידי ואהובי, ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח. אנחנו היום בעזרת השם נדבר על הכאב הגדול שקרה היום. שתי בחורות עם אמם נקברו, מתו מיטה משונה. איי איי, והכאב גדול, הכאב גדול. הנקודה הזאת, ידידיי ואהוביי, שכבר באנו וחזרנו ואמרנו שבעצם לבוא ולהאשים ממשלות או אנשים בדבר הזה, מעולם זה לא הועיל, חוץ מסך הכל לג'וב למפכ"ל הבא, לחבר כנסת הבא, לשר הבט"פ הבא, לביטחון פנים או שר הביטחון, אבל לא הועיל באמת. היום בנאום של נתניהו אמר שמדינת ישראל נמצאת תחת טרור. הוא לא חידש כלום, כבר 74 שנה היא נמצאת תחת טרור, לא מפסיק, וזה הנקודה שבעצם אפילו אנשי הביטחון הגדולים ביותר אומרים, אין איזה פתרון קוסמי לפתור את הנקודה הזאת. ואנחנו חוזרים ואומרים שהתורה באה ושמה את כל אמינותה על הדבר הזה של אם בחוקותיי תלכו ונתתי שלום בארץ. התורה שמה את כל אמינותה בדבר הזה, התורה שמה את כל אמינותה בנקודה הזאת, ולכן כל אחד שבעצם יתחזק בנושאים הללו של האמונה, הוא בעצם, ידידיי ואהוביי, תורם לשלום העולמי. השלום, שלא יהיו פיגועים, לא יהיו אסונות, ודי, כמה נאמר, אתם זוכרים כמה ילדים נרצחים, כמה בני נוער, כמה מבוגרים, זקנים, ואנשים נרצחים ונרצחים ונרצחים ונרצחים, וחוץ מנאומים ופה הפצצות ופה עניינים ופה לסגור בתים, אבל אין שום שינוי, אין שום שינוי, אין שינוי משמעותי שאומרים זהו, שלום על ישראל. בסדר, אז נגיד, עכשיו בסקרים גנץ עולה, נגיד הוא יהיה ראש הממשלה הבא, מה אתם חושבים, הערבים יפסיקו? זו הנקודה שאי אפשר היום לבוא ולהימלט בלי הערבים. הם חיים בתוכנו. אז בעצם לבוא ולחיות איתם מצד אחד בשלום, הם עצמם לא רוצים, ככה מעיד הכתוב וככה מעיד המציאות, אני שלום וכי אדבר הם על המלחמה. רק מה, צריך לדעת שיש מישהו שיכול לרסן אותם, המישהו הזה זה רק בורא עולם. הכאב הגדול שבעצם סתם לבוא לבחורות, אפילו בעולם הפשע, בדרך כלל יהודים שלא מתעסקים, בחורות הם מחוץ לתמונה. הם מחוץ לתמונה, הם לא קשורים לעסק הזה. פתאום כאן מגיעים ויורים ורוצחים באמא ובשתי בנות, יורים בהם מטווח אפס. למה? כי ככה, רק בגלל שהם יהודיות. למה? כי ככה. מה הם קשורות אליך? מה הם עשו לך? כלום. כלום. לא עשו לך כלום. דיברו איתך. פגעו בך. לא. עצם זה שהם יהודיות. והם בעצם לצערנו בכאב גדול, הם עכשיו בדרגה גבוהה ברוך השם, זוכים לעבור ולהתעלות בהרוגי מלכות. ברוך השם, הם יהיו שומרי תורה ומצוות ומשפחה דתייה, אז הם זוכים ודאי להתעלות. והנקודה הזאת לנסות לבוא ולהבין מה יהיה איתנו, מה יהיה איתנו. לא רק מהפחד מהלא נודע. לא, לא רק זה, אלא הרבה הרבה יותר, הרבה יותר ידידיי ואהוביי. מה יהיה בסך הכל עם העם שלנו? מה יהיה, מה יהיה? אנחנו שומעים איך אנשים שבעצם היו מנוהלים שנים, שימו לב ידידיי ואהוביי, שנים, על המצב הביטחון כאן במדינה, ופתאום הם בוגדים במדינה שלהם, לא פחות. הם בוגדים
במדינה שלהם באים ומפרסמים ומעודדים הפגנות ומפרסמים בעולם שכן, מה קרה? שאנחנו חלשים, שהם יהיו מסרבים פקודה, שהם לא ילכו להפציץ באיראן. פתאום נתגלים מסמכים מהפנטגון, מסמכים מסווגים, שפתאום מגלים לנו שכן, כן, שהם רצו להבעיר את המדינה כדי להפיל את הממשלה. אנשים בדרגה הבכירה ביותר בביטחון. ועוד ועוד ועוד. לכן ידידיי ואהובה, אתם צריכים לדעת את היסוד שאני כל הזמן חוזר ואומר, חוזר ואומר. אל תבטחו בנדיבים בבן אדם שאין לו תשועה. ארור הגבר אשר יבטח באדם. ברוך הגבר אשר יבטח בה השם. וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה, אין ספור דברים. ורק אדם שיבין את זה יתחיל להבין את כל תהליך הבריאה. יתחיל להבין את כל התהליך האנושי. את כל התהליך שבעצם הקדוש ברוך הוא טבע כאן בעולמנו זה. ומי שלא חושב ככה הוא מסכן. וממסכן אחרים. הוא גורם תקלה גדולה לכל כלל ישראל. כבר 74 שנים כאן ממדינתנו הקטנטונת, וכבר למעלה מ-2000 שנות גלות, אנחנו בגלל הדבר הזה. בגלל הדבר הזה. וזה כואב גדול. כאב גדול לדידיי ואהוביי. כל אחד צריך לדעת איך לעצור את הפיגוע הבא, את האסון הבא. ולא לפתוח באף אחד. לא בלב, לא בפה, לא במחשבה, לא בכלום. אני לא אומר שהם אנשים לא טובים, אני לא אומר שהם לא רוצים, אני לא אומר שהם לא אוהבים לעם ישראל, אבל ביטחון זה רחוק. ידידיי ואהוביי, אנחנו כפסע. כפסע בין מלחמה כוללת. איראן מאיימת עלינו, החיזבאללה מאיים עלינו, אויבים מתוכנו מאיימים עלינו, פלסטינים, מחבלים, ואנחנו לא יודעים מתי הקדוש ברוך הוא יגיד זהו, אני רוצה להלחיץ אותם עוד קצת יותר, עוד קצת, עוד קצת, עוד קצת. אנחנו לא יודעים מתי. זה תלוי בנו, ידידיי ואהוביי, תלוי בנו. הוא משתדל כל ערב, אפילו בשעות מאוחרות, אם לא מספיק לעשות לפני כן, לבוא ולהיות הנודניק שמזכיר, שמזכיר ש... אם לא חס ושלום, אנחנו נראה עוד ועוד רציחות, עוד ועוד אסונות, וזה מה שהתורה באה וכותבת. עכשיו, מוציאים את הספר תורה מהארון ומנשקים אותו. מה אתה מנשק? אתה מאמין במה שכתוב. שם כתוב, אם בחוקותיי תלכו ונתתי שלום בארץ. שם כתוב שאם אתם לא תעשו את זה, השם ירחם, יהיה חורבנות. שם כתוב, אם לא תעשו את זה, יהיה זוועות. אז ידידיי ואהוביי, חוץ מלהצטער ולהתריע שוב ושוב ולהתחנן אליכם שתפסיקו לבוא ולשמוע ליצריכם הרע, תפסיקו לבוא ולחשוב. שאין זכר ועונש, שאין אלוקים שופטים בארץ. חבל מאוד, חבל מאוד שאנחנו מגיעים לזה כל פעם בצורה כזאת או אחרת. ומי שיש שאלות, בבקשה, ידידיי ואהוביי. לגבי התחזקות בנושא הזה של זרע לבטלה, כל זמן שאתה לא תלמד כמה הדבר הזה חמור, לא יהיה לך סיבה להפסיק. סור מרע ועשה טוב. יש סרטון של הרב ירון ראובן שנקרא תיקון הברית. מוזמן לבוא ולראות אותו, זה גם יעזור לך בדבר הזה. לגבי אנשים שצערנו לא מפסיקים לחשוב ולדבר על קונספירציות, על עולם שטוח, עולם עגול, ידידיי ואהוביי, הבית בוער. עם ישראל כואב, סובל, מיוסר, אנשים נהרגים, תפסיקו להתעסק בשטויות. הסרט תיקון הברית הוא באנגלית, בסדר, אבל אפשר לעשות את זה עם כיתוב. כיתוב בעברית, ובעזרת השם אפשר גם להאט את זה. להאט את זה. אני מקבל עליי ללמוד משניות אשריך, אילן טלקר. הקדוש ברוך הוא יברך אותך שתזכה הלאה והלאה לזכות את הרבים, להצליח. ולקדש שם השם. לילה טוב ידידיי ואהוביי, ברוכים תהיו להשם. תשלחו לי קבלות שלכם כדי שנשמח בכם ונברך אתכם, ותכוונו שזה יהיה לתועלת כלל ישראל, באהבה ובשמחה, אמן כן יהי רצון. לילה טוב.